לא, לא, הוא לוקח אחורה. הכל מתועד. לא יודע איך עברתי את זה, אם הייתי חושב יותר מדי לא הייתי עובר. אם הייתי יותר נותן גז, אמרתי יאללה, גם זה יעבור. איזה מטומטמים. חבורה של גלמים. חבל שרועי לא פה. יאללה נו, יעקב, למה אתה עושים שכל? לא, תעביר, אני מפחד. לא, אין לי בעיה, אני תופס פה. אבל הוא רוצה לעבור את זה בנסיעה. אבל בסדר. אז בוא נעביר בינתיים את האופנוע של יוסי. מה אתה רוצה? נו, עזוב, אני לא רוצה. מי רוצה להעביר את זה בנסיעה? יוסי? יוסי, בוא תעזור להעביר את האופנוע שלך, נו. לא, הוא מעביר את האופנוע של יעקב. תעלה למעלה, אחד מקדימה, אחד מאחורה, ואני אגלגל את הגלגלים. מה? אני מצלם הכל, מה קרה לך? מזמן כבר. מה לעשות עם האופנוע שלי? לא, תעלה לצד שלי ותתחיל לדחוף אותו בידיים. לא בנסיעה, תמות בנסיעה. תעלה רק את זה. אני לא יכול, אני מצלם. אוקיי, זוז. אני מוריד אותו לאט לאט. זוז. אני עוזר לך. אחורי, אחורי, אחורי. תגיד, יעקב, אתה יכול לעלות ימינה שם? אני לא רואה. איפה שאתה. תבוא לפה, דקת, אתה לא מבין איזה תמונה אתה. בוא מהר, בוא מהר. לא, לא הבנתי שאני צריך לצלם אותו, ברגע האחרון רק. אמרתי לך, תלם אותו. אתה רוצה לעשות את זה היום? לא, אפשר. רד למטה, תוריד אותו אופנוע, הוא יעלה את זה. תוריד אותו אופנוע. מי יוצא? Come to with my We want to make motorcycle. another picture. Come on.
No, it was Eyal idea, he came up. קח את האופנוע למטה, יד, הביא אותו לסינגל. גיב, מה? אני אקח. יקל, צלם בווידאו מלמטה, איך שהוא בא, ואת הקטע הזה. Now here is okay. No, we want another one, we want to picture you. If you don't want, say don't. It's amazing how you do it. נצל את הירידה. כן, איך אני ארים את האופנוע? נצל את הירידה, נו, אל תזן את המוח. You go, Yossi. You try here. רגע. לא יודע מאיפה היה לי אומץ, אמרתי, אם אני חושב יותר מדי אני לא עובר. עזוב, הוא לא צריך, עזוב. No, let's like this. שמע, זה מדהים השליטה שלו, אנחנו אשכרה, אתה יודע, זה ליגה אחרת מה שאנחנו. אתה עוד עכשיו רוכב טוב, אתה מפחד לעשות את זה? לא, אני לא רוצה להסתבך, אני יודע. תראה, אתה יודע, תסתכל, ראית איך עושה את זה? לא, תשמע, כשנסעתי אחרי דקל לא חשבתי. גם אני לא גם חשבתי. אני קפצתי אותה. מה, שמה? לא, פה. אבל היה לך עוד כאן. לא מאמין שעושה את זה. שמע, נקק את האצבעות איך שלו. אתה יודע, הגלגל האחורי באוויר, הוא כאילו טיפה מטפס ומעביר משקל קדימה, זה מדהים. אין סינגל. סינגל נטול סינגל. רואי היה צריך להיות פה. בוא תראה, רוץ תראה. כן, תטפס טיפה על הקיר. אתה רוצה גם יוסי? תשמע, אם אני הייתי רחוק